רבותיי, אתם לא יודעים מי זה היה הרב עובדיה. כמה שאתם חושבים שתקראו עליו ותשמעו עליו, השבוע הזה זה יום פטירתו של מרן. רבותיי, השבוע ביום שישי, ג' במר חשבן, היה אותו יום נורא, 9 שנים, אי אפשר להאמין שזה עבר. שאנחנו יתומים 9 שנים מהענק הזה. רבותיי, מרן הרב עובדיה שמע שיש נשים שלא טובלות, לא הולכות למקווה. זה קרת! יהודים לא יודעים מה זה סכנה! קרת! הרב היה הולך דופק דלתות. דופק דלתות לדבר עם נשים, לשכנע אותם ללכת למקווה. והבלנית אומרת לו, הרב יש פה מקווה, נשים לא באות. אחרי שהרב עשה סיבוב, אומרות לו, הרב, מתחילות לבוא, וואו, הרב, אין מקום, צריך עוד מקווה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? הרב עובדיה היה עושה הכל, אין שום דבר שאני אומר, עוצר בעדו. תקשיבו טוב רבותיי, כשהרב עובדיה דיבר על ש"ס, תראו מה הוא אמר, תקשיבו טוב. עכשיו דיבר הבן שלו, הרב דוד, הוא אומר, תקשיבו מה זה, הרב כדורי עליו השלום, שהיה מקובל עצום, היה תלמיד חכם גדול, אנשים לא יודעים מי זה הרב כדורי, הרב כדורי יודע את כל התורה בעל פה. הרב עובדיה סיפר, אני ישבתי בשיעור שלו בתור ילד, ראיתי אותו מלמד את הזקנים. הם היו יושבים רבותיי עם שולחן ערוך, מי שפתח פעם שולחן ערוך יודע על מה אני מדבר, שולחן ערוך עם שח ועם טס ועם כל הראשונים, עם כל הנושא כלים. אומר הרב כדור יושב בלי ספר והם לומדים והוא מתקן אותם בעל פה. לא ככה כתוב, ככה כתוב. אתם שומעים מה אני מדבר אתכם? אנשים חושבים הרב כדור רק מקובל, ואנשים חושבים מקובל זה אחד שעושה קסמים, גם אנשים מדרומים, הוא מקובל. מה הוא יודע מה החיים שלו? ליטול ידיים הוא לא יודע, מקובל, קדחת. מה אתה בלבל את השכל? אנשים מדומיינים היום, חפשים להתלעלות על כל עלי נידף. תקשיבו טוב רבותיי, הרב כדור היה צדיק גדול, תלמיד חכם עצום. היה קראו לו רבי יצחק השותק, רבי יצחק הארוך, הוא היה מאוד גבוה. רבי יצחק הארוך ורבי יצחק השותק, כולם מדבר מילה. הייתי יכול לשאול את לידו שותו מדבר. הוא היה מפחיד, מפחיד הוא היה. ממש, אולי אוכל כל השבוע, אולי אוכל בכלל בשר, אתם יודעים, בשר אולי אוכל רק פעם אחת בשנה באיזה חג הוא היה אוכל בשר, היה אוכל כל השבוע, היה שותה דייסה, זה נשא כמו תינוק, מרוב שקיבה שלו התכבסה, והיה רק לומד תורה בלי הפסקה, היה מפחיד. רבותיי, כשהרב כדורי נפטר, מרן הרב עובדיה הלוויה, הגיע להלוויה שלו, הוא הספיד אותו הראשון, אתם יודעים למה הוא דיבר? הרב דוד אומר, הוא דיבר על זה שבזכותו של הרב כדורי, איזה זכויות יש לו, אין לכם מושג, שכל הזכויות שלו זה בזכותו ש"ס עמדה. אנשים לא מצביעים לש"ס בזכותו. וכל מה שהוא דיבר בהלוויה זה רק על ש"ס. אומר הרב דוד, קצת חרה לי, נכנסנו לאוטו, אמרתי לו, אבא, מחילה, הרב כדורי, מה עם הקבלה שלו? היה מקובל עצום, מה עם התורה שלו? מה עם כל הדברים שלו? תקשיבו טוב מה אומר לו הרב. לא נכון, ודאי. אבל תדע לך דבר אחד בני. הזכות שיש לו שבגללו אנשים הצביעו ש"ס זה יותר מכל התורה שלו וכל מה שהוא עשה. שמעתם מילים? ובזמן הלוויה צריך לדבר את הזכויות הכי גדולות, וזה הכי גדול שהיה. תבינו על מה אנחנו מדברים פה. רבותיי, אתה יכול לעשות מצוות, אבל אתה לבד. אתה יודע מה זה? בפתק אחד אתה נותן כוח לתלמודי התורה, לישיבות, לכוללים, לאברכים, למניעת חילולי שבת. אתם לא מבינים רבותיי מה גודל האסון.